אליפות הארץ בפוצ'יבולי התקיימה כאן בעיר אילת, ונחשו מי הקבוצה המנצחת? את זאת תראו מיד. ושוב אנחנו בפינת הספורט שלנו עם פרשננו איציק. טורניר הפוצ'יבולי, איזה יופי היה פה ערב. כן חברים, היה פה טורניר מדהים, אין ספק, הגיעו לגמר ארבע קבוצות הכי טובות שבאמת ניתן היה לצפות מהם שיעלו לגמר. גם ארבעה ברזילאים שמחזקים כל קבוצה בנפרד ומעלים פה את הרמה בצורה קיצונית, וגם את המודעות לספורט הזה. הרבה מאוד אנשים באילת מצפים ומקווים שהענף הזה אולי באמת באיזושהי צורה יהווה ענף אולימפי בשנים הבאות, ואנחנו כאן מכינים את התשתית לכך. חצי הגמר שנערך בין לוקדי הנחשים לבין קבוצת ילומי ביצ'אצ'י, שם מופיעים דודו טובי וולינגטון דה סילבה, הברזילאי המצוין, ניצחו בקלות 2-0 והמתינו בגמר למנצחת בין נגב לבין אל גאוצ'ו. בעיקרון למשחק חצי הגמר מבחינתנו כאלתים הפעילו שתי קבוצות, נגב אלת עם דיאגו מרדונה ומתי פול, וקבוצת אל גאוצ'ו עם אדר זינו וחוזה אנריקה הברזילאי. המשחק הזה לא ממש התעלה לרמה גבוהה במיוחד, דיאגו ומתי הגיעו חדים מאוד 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 למשחק ולא תראו לאדר ולאנריקה שום סיכוי. נגב אלת בצורה קלה ומהירה מעפילה לגמר ומופיעה שם בהמשך, כמו שתראו, בצורה פשוט מעוררת כבוד והערצה. אליפות ישראל הפתוחה בפוצ'יבולי, כאן אצלנו בחוף הים באילת, בחסות עיריית אילת, אל גאוצ'ו, ישראל, קן המול הים ונגב אילת. יש אחד. מתי, רק אתה! 14-3, נגב אילת! וואו וואו! זהו, זה נגמר, מחיאות כפיים! איזה חצי גמר היה פה! מחיאות כפיים לאל גאוצ'ו! למשחק הגמר, כמו שציינו, הפעילו שתי הקבוצות הטובות ביותר כרגע בארץ. שתי הקבוצות הללו גם כן מוליכות את ליגת קורונה. 9 משחקים, 9 ניצחונות לנגב אלת, 8 ניצחונות ללוקדי הנחשים. שתי הקבוצות הללו נוסעות גם בשבוע הבא לייצג את ישראל בטורניר קורסיקה, שזו אליפות העולם הפתוחה. ובגמר הזה, כשהוא התחיל בצורה קצת לוחצת עבור נגב אלת, לוקדי הנחשים פתחו והובליחו את המשחק. היה נראה כי הולכת להתרחש כאן איזושהי סנסציה, אבל נגב אלת מתעשתים, דיאגו מרדונה ומתי פה לא נותנים שום סיכוי ללוקדי הנחשים, ומנצחים פשוט את שתי המערכות, 18-9 במערכה הראשונה, 18-11 במערכה השנייה, ממש פייבוריטים בצורה מושלמת. אין מה לומר, הגביע חזר לאילת לאחר עונה שלישית שהוא היה מחוץ לאילת. כל הכבוד לחבר'ה של נגב אילת. Yeah.
גמר אליפות ישראל. נגמר המשחק, 18-8, אלופת ישראל בפושיבלי לשנת 2012, נגב אלעד, כל הכבוד, גבי קריים, נגב אשת נגב, ארפי, נקודה שתומכת ועוזרת לנו כל הכנף, תודה רבה לכולם, נתראות בשנה הבאה, פושיבלי 2013. ואלו הם לוכדי הנחשים במקום השני והמכובד. מה נשמע, איך זה להגיע למקום השני? קצת מאכזב, אבל בסדר, אנחנו ספורטאים, יודעים גם להפסיד. שנה שעברה היינו במקום הראשון, השנה במקום שני, לא נורא. מה השוני בין החום האילתי לבין החום התל אביבי? האמת, באילת יש משהו מיוחד באוויר, אי אפשר להסביר את זה, יש פה אנרגיות אחרות, למרות שלפעמים החום מתיש, אבל אילת זה אילת, וכיף לבוא לפה ולשחק, ובעזרת השם שכל שנה המשיכו, כל הכבוד לכל מי שהקים ובנה ועשה את הטורניר הזה. ובמקום הראשון, קבוצת נגב אילת, איזה כבוד, מתי, דייגו, כל הכבוד לכם, איך אתם מרגישים? לא יכול להיות יותר טוב מזה. יש לי קצת דז'ה וו, אבל בסדר. פחדת קצת? היו לך יריבים ראויים? כן, וולינגטון הוא באמת שחקן מהטובים בעולם, וגם דודו מהישראלים בין הטובים, והיה הרבה לחץ לפני המשחק. ואת המערכה הראשונה פתחנו קשה והם הובילו, וזה רק מוסיף את הלחץ, ושמח שהתגברנו. איך זה לשחק עם דייגו? תענוג. משנייה לשנייה משתפרים עם דייגו. גם לומדים ממנו וגם הוא עוזר ונותן טיפים, ובאמת, מאז שבכלל הברזילאים הגיעו לארץ, הרמה בארץ עלתה הרבה. So, how was it for you? How is it to play with Mati? Very good, Mati. Very good play. Congratulations for Wellington. Congratulations for Dudu. Very good play. Very good game. Nice, very good. So you are happy? Yeah, I like this. דובי, ניצחתם, איזה כיף. כן, אנחנו קוצרים פירות, האמת היא. הפוצ'יבולי באילת, הדבנו אותו, הכנסנו אותו לעיר לפני 4 שנים. השילוב של, כמו שאת רואה, מזג האוויר, חול, ים, והמשחק עצמו, זה שילוב של אילת, זה המקום לשחק את המשחק. ואני מניח שאם אנחנו נמשיך באותו כיוון, אנחנו אין ספק שאנחנו נקצור פירות. אנחנו היום, פוצ'יבולי אילת, זה היום משהו שאי אפשר לא להתייחס. ראית עצב בעיני כל השחקנים התל אביביים. חלק מהם לא הגיעו כי הם הבינו חלק שהתוצאות לא יהיו לטובתם. דייגו ומתי הם צמד, גם של אנשים טובים וגם של שחקנים מעולים. ואפשר להגיע לתוצאות גם בתקציב שהוא לא בשמיים, ואני בפירוש היום מאושר מהסיפור. ומכאן אני חושב שאני אעבור קצת יותר לילדים ונוער, אני חושב שזה דור העתיד, ושם צריך להשקיע את הכל, חינוך, נוער, ילדים, ים, חול, פוצ'יבולי, זה מה שצריך לעשות. מעולה, בהצלחה בהמשך הדרך. תודה רבה.